אחרי שורה של עיכובים, לפנות בוקר זה קרה. הלוויין הישראלי-איטלקי דידו 3 שוגר לחלל. בתוך משגר מסוג וגה שוגרו עשרות לוויינים זעירים. הישראלי שבהם יבצע בחלל 4 ניסויים רפואיים. הניסויים האלה נעשים בחלל מכיוון שאנחנו היום מבינים יותר מאי פעם שלכוח המשיכה, לכבידה שאנחנו חווים באופן מתמשך לאורך כל חיינו, יש השפעה מזיקה, ואנחנו רוצים בעצם לברוח מאותו כוח שמונע מאיתנו לפתח כאן תכשירים ותרופות, והמקום היחיד והטבעי לעשות את זה, זה בחלל החיצון. ברגע שאנחנו מבינים את המנגנון בחלל, אנחנו יודעים ליישם אותו פה, בעתיד גם נדע להוריד את אותם חומרים חזרה אל כדור הארץ, והם יאפשרו לנו הרכבים חדשים שהאנושות לא הכירה עד היום. קצת לפני 12 קיבלו החוקרים אות חיים מהלוויין. בינתיים יש אות והלוויין בחלל, באוויר, מתקשר איתנו. בעוד בערך שעה נוכל לקבל נתונים יותר מלאים על המצב שלו ולדעת שהכל בסדר. דידו 3 הוא ננו לוויין, בערך בגודל של קרטון חלב, אבל יש בו כל מה שמעבדה זעירה צריכה. אז יש לנו פה את הספקטרומטר, כאן יש לנו את הרזבוארים של הנוזלים, כל הקומפוננטים האלה נכנסים לכאן, לתוך המעבדה שמאגדת הכל, ופנים יש גם מיקרוסקופ, וזה נטען לתוך הלוויין הקטן, שהוא בהמשך, אנחנו עכשיו נשלוט עליו אחרי השיגור, מהתחנת קרקע פה בארץ, ונבצע את כל הניסויים מרחוק. וזה החידוש הגדול, זו הפעם הראשונה שבה חוקרים יוכלו לשלוט בניסוי מרחוק מכדור הארץ. אנחנו עד היום נתנו את השליטה בניסויים למדענים שהם לא באמת מדענים, לאסטרונאוטים. והם גם לא החוקרים, הם גם לא הרופאים. וברגע שהם מבצעים את התהליך, תמיד יש קשל בהסברה, קשל בביצוע וקשל בתוצר. ולכן מאוד חשוב שהחוקרים על כדור הארץ, שמבינים את הבעיה, חוקרים אותה לפעמים עשרות שנים, יתמודדו באופן ישיר עם המעבדה בחלל. יפעילו אותה, ינטרו אותה, ישטפו אותה, יחזרו על הפעולות, עד כדי השלמת פרוטוקול נכון. מאז קבע שהאדם את הירח, נותרה שאלת הכדאיות הכלכלית של משימות לחלל. ניסויים מסוג זה עשויים להיות הדרך שתאפשר את המשך הפעילות האנושית מחוץ לכדור הארץ. אנחנו מדברים על תעשיית החלל כמקור לצמיחה. תעשיית החלל העולמית צומחת, צמחה גם ב-2008 במשבר הכלכלי, היא תמיד צומחת. ולכן זה מקום של מדינת ישראל שיש לה נכסים רבים בתחום החלל, כדאי להשקיע כדי להצמיח את התעשייה. שאלות כמו איך למנוע זיהומים בבתי חולים, איך לעצור גידול של חיידקים עמידים לאנטיביוטיקה, ואיך להאט את ההזדקנות האנושית, מעסיקות רופאים ומדענים. עכשיו כמה חוקרים מקווים שיוכלו למצוא תשובות בחלל.